מכירים את אלה שיודעים לדבר רק על מתי הילד שלהם נולד וכמה הוא גדל? אז אני אחד מהם, אבל אני משתמש באקסל. מה שאני הולך לעשות, אני הולך להשתמש בפונקציית DateDiff כדי לחשב כמה זמן עבר מאז שהוא נולד. עושה לי את החיים יותר פשוטים. כמו שאמרתי, אני משתמש ב-DateDiff. ב-DateDiff יש לה שלושה פרמטרים. התחלת הזמן, סוף הזמן, כשבמקרה הזה זה עכשיו, ובאיזה יחידות אני רוצה לעשות את החישוב, שאם אני רוצה את הזמן מאז הלידה בשנים, או בעצם בין כמה יונתן, אני עושה זה ככה. אבל זה לא מספיק טוב, אני רוצה לדעת בימים. אני עושה עוד פעם את ה-DateDiff הזה, וזמן התחלה, פסיק, זמן סיום, פסיק, ואמרנו שאני רוצה בימים, אז אני שם פה D, D, ותודו שזה מספר יפה, 3302. אבל אני גם רוצה לדעת מתי היה יום הולדת האחרונה של יונתן, בשביל שיהיה לי קל לחשב מתי יום הולדת הבאה, ולזה אני כבר צריך לחשב חודשים בהתעלמות משנים, שזה אם אני לא טועה עושים ב-MD, רק רגע, YM. אז כן, אז אני עושה DateDiff בסוגריים, זמן התחלה, זמן סיום, מרכאות, YM. ואכן, עכשיו תחילת פברואר, הוא נולד בסוף ינואר, אז זה 0 חודשים. ויופי, אני מקווה שנהנה.